היום ה-22 לדצמבר 2014, למד בכסלב תשע"ה. אני מכיסא ג' מראיין את הגברת מלכה יצחקוב במסגרת פרויקט תיעוד דור תש"ח. כן. בוקר טוב. בוקר אור. מתי ואיפה נולדת? נולדתי בעיר העתיקה בשנת 1931 ברחוב הקראים. תוכלי לספר קצת על המשפחה, איזה משפחה הייתם? אנחנו משפחה בת 9 ילדים. כן. משפחה מאוחדת וקשורה מאוד. איך אומרים, ממש מאורגנת ככה. איזה משפחה? היית משפחה דתית? מסורת, בבית. לא נסענו, לא הדלקנו. שמרנו את הדת עד עכשיו. אבא הלך לבית כנסת? בטח. אבא והיה אחי, ויש לי אח שהוא עם קול מיוחד, היה פייטן. הוא היה שר בבית הכנסת, וגם אנחנו בכיפור תמיד הלכנו עם האמא, כל הילדים לבית הכנסת, ושמרנו תמיד את המסורת ואת ה... לא בישלנו בבית בשבת. היה לנו בעיר העתיקה תנור, והיינו ביום שישי מכינים את החמינים ולוקחים את זה לתנור, וביום שבת בבוקר היה בערבי פותח את התנור, וכל אחד שם סימן על הציר שלו כדי שידע שלא ייקח את החמין של מישהו אחר. וכך היינו מביאים את הסיר הביתה, ואבא היה חוזר מבית הכנסת, והיינו יושבים ואוכלים. ואני הייתה לי שכנה זקנה, שתמיד קראה לי ביום שישי, עזבתי הכל, ולקחתי לה את התנור, את החמין לתנור, ובשבת הלכתי, הבאתי ושמתי לה את זה על המחם, שהיא תחזור מבית הכנסת, שזה יישאר לה חם. אהבנו מאוד, אמא שלי הייתה אישה מאוד פעילה, אהבה לעזור המון, היה לנו הרבה זקנים, היה לנו חצר מאוד גדולה, עם איזה, מה אני אגיד לך, 15 שכנים, והיו בלי ילדים, היו זקנות לגמרי וזה, אז אמא שלי תמיד... אם מישהו היה נפטר, אז היא הייתה מכינה להם את השבעה. הייתה קמה בבוקר, בשלוש בבוקר, לחפש מניין. שהשמש היה להעיר את האנשים שלו, הוא היה אומר מה זה, את שדע או מאיפה שאישה תקום בשעה שלוש לחפש מניין. והיא הייתה עושה. וכל ילד שרצו למסור תמיד... לקחו, זאת אומרת, אמא אמרה תביא אותו. הייתה לנו, לקחנו ילדה שהיא כבר איתנו 70 וכמה שנים. אנחנו ביחסים ממש כאילו היא אחות שלנו. זאת אומרת, היא גדלה איתכם בבית? גדלה איתנו, ועד עכשיו היא כבר סבתא, יש לה כבר נכדים. כי היא הייתה יתומה או מה? היא הייתה בלי הורים, ההורים נפטרו והיא נשארה, ואנחנו לקחנו אותה. ואמא תמיד אמרה, זו אחות שלכם, ותשמרו עליה. מה היה המצב הכלכלי בבית? הכלכלי לא היה משהו, אבל לנו לא היה חסר. תמיד היה מאחורי, אבא שלי היה לו חנות בדים. הוא היה מקבל סחורה מחוץ לארץ. והוא היה לו חנות, היה מוכר בתוך בדים. בתוך העיר העתיקה? בתוך, ברחוב היהודים. היה לו חנות. ו... היה ברוך השם, תמיד היה מאחורי הדלת סקים, לא כמו סקים של יוטה, מלאים קמח, סוכר, אורז ופחים של השמן היה אצלו בחנות. זה אני זוכרת טוב מאוד. ולמדתי בבית ספר לבנות בית, בעיר העתיקה זה היה, אנחנו היינו מחזור א', כי זה היה התחלה. איך היית מאפיינת את האוכלוסייה בעיר העתיקה? כי סך הכל היו שם... שמחים, שמחים בחלקם.
הייתה אווירה מאוד טובה, תמיד עזרו אחד לשני, תמיד אין מה לדבר, דאגו, אין מה לדבר. אחד לשני, אם היה חסר, היו עוזרים. היה, איך שאומרים, לא יותר מדי ולא פחות מדי, באופן ממוצע זה היה מספיק בהחלט. היה לנו תמיד בשבת, והיה לנו בשר ודגים, הכל היה בשבת. והיינו נפגשים, זה היה אצלנו מנהג, שבמוצאי שבת נפגשים האחים והאחיות עם האמא ואבא, ועושים הבדלה ושרים, שירים של השבוע טוב, זה היה מנהג כל השנים. אפילו שהתחתנו והבאנו ילדים והכל, אז תמיד באנו לעשות את הטקס הזה. בפסח היינו קרוב כמעט 100 איש היינו, והיינו כולם נאספים ביחד בסוכה, היה מאוד יפה. היו לי אחים, היה להם מסגריה. רגע, את מדברת על אז? על אז הם הייתה, אנחנו התחילה, היו לנו אנגלים במשטרה, היה הבריטים. איתם לא היה כל כך קל, כי מדי פעם הם עשו עוצר. וגם, איך שאומרים, היו באים עושים חיפושים בבית, לראות אם אין נשק, אם אין משהו. על ידינו היה בית כנסת, שהיו באים מכל הארץ, מכל העולם. איך קראו לבית כנסת? ניסים בק. וגם היה טהרה, מקווה, שבגלל שהדתיים, הרי הרבה בלי המקווה הם לא היו נכנסים לבית הכנסת או ביום שישי לכבוד שבת. וזהו, גדלנו בשכונה, היינו ביחסים. הבית, כמה חדרים היו בבית? אני אגיד לך, זה היה בית, זה הכל היה בתים ערביים. ואנחנו, היה מחרם, אתה יודע מה זה מחרם? מחרם זה יכול לבוא בעל הבית אחרי שנה ולהגיד לך, אני רוצה את הדירה, תעבור למקום אחר. כלומר, בסחירות. הרבה, הכל בסחירות. כל השנה היה 7.5 לירות בזמנו. כל השנה שילמנו 7.5 לירות. אבל כמה חדרים היו בבית? לנו היו 2. זאת אומרת, שגרנו בקראים. היה חדר אחד של אחותי הגדולה, ושאנחנו הבנות היינו אצלה, והשאר היו בחדר השני. המטבח היה בחוץ. כמובן שמים לא היה, זה היה ברז ודלי. ששמנו דלי והיה מאוד קשה לרחוץ כלים. כביסה כמובן בידיים. לא הייתה מכונה ולא חשבו. חשמל לא היה, טלפון לא היה. אבל ברוך השם היה לנו טוב, היו חנויות מכולת, היה, לא היה חסר שום דבר והכל היה בפרוטות. היה זול מאוד, ממש. תתאר לך שאנחנו 10-12 איש היינו בבית, ועל 150, זאת אומרת 15 לירות, אמא שאבא שלי היה נותן לה, והיא הסתדרה מזה ועוד הספיקה לחסוך. היא הייתה אישה מאוד מעשית. הבית ספר לבנות בית, זה בית ספר דתי? זה לא, ממלכתי, רגיל. זה היה ברחוב, כאילו, הארמנים, מול הבית של ראש העיר שלנו, ונגרטן. הוא היה כאילו אחראי על הרובע בכלל. ונגרטן ו... היה לנו בית, למטה, בית פורת יוסף. זאת אומרת, זה היה בית תלמוד שהיו שם באים רבנים גדולים. גם עכשיו הם בפורת יוסף בגאולה. הרב עדס והרב לוי והרב, היו הרבה רבנים. שזה היה שם מול הכותל. כי אז הכותל לא היה במצב כזה. הכותל היה ממש צר. ובכיפור היינו רוצים לתקוע ואי אפשר, כי
הבריטים התנגדו. ובשעת התקיעה, אז היה חזן אומר, עלינו להצטופף לשופר, והיינו ממש מצטופפים כולם, ילדים וגדולים וזקנים. איפה, ליד הכותל? בתוך הכותל, כי הכותל היה לו מסגרת קטנה, וממש הוא היה קטן, זה לא עכשיו. גברים ונשים ביחד? הכל ביחד, כן, היה, לא היה ממש הפרדה. והיה מכריז, והיה בא תוקע, תוקע ובורח. היו מחפשים אותו, אבל היינו משתדלים להבריח אותו. לקבל, לעשות את התקיעה. הייתה אווירה מאוד נחמדה, ובאמת, אין, אני אגיד לך שבאנו, שיצאנו משם, אנחנו לא האמנו שאנחנו גרנו במקום כל כך קטן. לא תיארנו, כי תמיד שאימא אמרה, לכי למכולת להביא לחם, מה זה רחוק וזה, אתה מבין? חשבנו שזה מרחקים גדולים, כי לא ידענו, לא ידענו, לא יצאנו משם. לפעמים הייתה לי דודה בגבעת שאול, אז היינו בשבת יוצאים עם קו מקרה, היינו ילדים קטנים, לא, עם קו 38 ערבי, שלקח אותנו משער יפו לגבעת שאול. אבל ככה לא הכרנו את הממדים. היציאה והחזרה מהעיר העתיקה? הייתה דרך רחוב הארמנים. ולא הייתה בעיה? לא, לא, לא היה שום בעיה. יצאנו ובאנו. אפילו בלילה, אם היינו יוצאים או משהו, לא היה פחד שאיזה ערבי או משהו. היה ביטחון יותר טוב מעכשיו. באמת, איך היו היחסים עם הערבים? יחסים טובים מאוד. מאוד. במה זה התבטא? מה? איך זה התבטא? אני אגיד לך, אתה לא ערבי, בא להגיד בערבי בא להגיד לאימא שתעזוב, שאחי יצא מהרובע, כי מחפשים אותו. ושאנחנו נכנענו, יצאתי, אז תאר לך שאפילו הערבי זכר אותי בתור ילדה, והוא אמר, איפה חיבאתם את עזרה, את אחי? איפה חיבאתם אותו? והוא נתן לי עם מכת של הרובה, מכה. אז כמובן שאימא שלי מאוד ערבי? כעס, ערבי. עם מכת של הרובה? עם מכת, כן. אני אגיד לך, היו הרבה בריטים. הרי ירדן שייכת יותר, יש לה שם הרבה בריטים, חיילים שלה, היית רואה, הוא אנגלי ועם חטא ועגל כמו, כמו ערבי. היה להם הרבה. אז הוא בא אחד מהגדולים שלהם ואמר, מי זה הבן כלב? ככה הוא אמר, שמעיז לנגוע אצל הערבים, זה מאוד לא נעים שנוגעים באישה. הם בדרך כלל יש להם כבוד. אז הוא אומר, מי זה שהבן כלב הזה ש... אמא שלי אמרה, לא מספיק שאנחנו יוצאים במצב כזה, לא, בלי כלום. הכל נשאר שם. אז היא אמרה, לא מספיק שאנחנו יוצאים במצב כזה ועוד מרביצים. אז הוא אמר, מי זה? והוא ממש התעצבן. עוד אנחנו יצאנו בליל שבת. רגע, אז אנחנו תכף נגיע למלחמה ולקנייה, אבל... אני שואל על היחסים ערבים עוד קודם למלחמה. הטובים מאוד. אתה יודע לנו ערבי שבליל המימונה האחרון היינו ביחסים, היה בא אלינו והכל. אנחנו ממש ירדנו לעיר העתיקה, קנינו בגדים אצלהם, נעליים, הכל קנינו אצלהם. זאת אומרת, ירדנו ירק, שוק, הכל, הרוב היה אצלהם בעיר העתיקה. לא... היה יחסים והיו נפגשים יפה, והיה נגיד פסח, אז הוא היה בא, מביא לנו בלילה האחרון, כמו המנהג, מגש עם אגוזים ודבש וחמאה ופיתות טריות, כדי שזה לילה של המימונה. ואנחנו גם שלחנו מצות, אמנם היה אז בזמנו לא היה כל כך כמות מצות שאתה יכול לקבל עכשיו מתי שאתה רוצה. כן.
אז שלחנו מצות וחצות ומשמו, שלחנו לו במקום בחזרה. הוא היה עשיר מאוד ברחוב שמה ברחוב השרשרת. ברחוב השרשרת בעיר העתיקה. היינו ביחסים מאוד טובים. הלכנו לשמחות שלהם, הם באו לשמחות שלנו. לא, לא, לא היה שום שנאה. תוכלי לתאר אולי איזה יום שגרתי, כלומר נניח את הולכת בבוקר לבית הספר, בית הספר היה קרוב אליכם? לא, זה לא נורא, עברנו את... הולכים ברגל? ברגל, כן, אין לנו שם, בכלל לא הייתה תחבורה. התחבורה הייתה עד המגרש, שהייתה נכנסת דרך רחוב הארמנים, דרך הקישלה, מהקישלה, והיו מגיעים עד שער יפו. ואחרי בית הספר? אחרי בית הספר חזרנו הביתה כמובן, שיעורים, והיה ברוך השם, אמא הייתה תמיד מבשלת, תמיד אכלנו. אני בגיל יותר מבוגר הלך, היה לנו איזה מועדון ברחוב היהודים, איזה מועדון ככה לגיל 13-12, אבל שום, איך אומרים, משהו, חוגים כמו שעכשיו, שיכלת ללכת לאיזה חוג או משהו, זה לא היה. אחרי בית הספר נפגשים אחר הצהריים, חברים? לא, רק אנחנו, שכונה, החצר הייתה כל כך גדולה, שזה היה לבוא, לעשות שיעורים, ולהיות בבית. לא היה טלוויזיה ולא היה טלפון, ולא היה כלום. אנחנו הסתדרנו, 9-10 ילדים, אנחנו, זה היה מספיק. הסתדרנו, ובאמת היה לנו יחס, לא הרבצנו, לא התווכחנו. הייתה לנו אחות גדולה, יש לנו אחות גדולה שמלאו לה ביולי 90. והיא הייתה, כמו שאומרים, האמא השנייה. אמא שלי ילדה, והיא גידלה אותנו, והיא חיתנה אותנו, והיא הכל. עד עכשיו. אנחנו, בשבילנו היא עכשיו כמו אמא. אמא כבר 20 שנה איננה. אז היא דאגה לנו לכל. עכשיו היא קצת, היא איבדה שני ילדים. אז המצב לא הכי נעים. אבל מה לעשות? היה חינוך באמת. אנחנו לא קיבלנו ממש, היא דאגה תמיד שאנחנו נהיה לא לענות, לא חוצפה, לא תמיד שנהיה נקי הכל וזה, אין מה לדבר. עד עכשיו לפעמים עוד אנחנו אומרים לה תודה רבה ואת כמו אמא. זאת אומרת, אני באתי לכאן, אז היא דאגה לי לכל, היא הלכה איתי לקנות רהיטים, היא סידרה לי את המוהר, את הכל. הכל היא הייתה הכל. עכשיו היא קשה לה. היא בת 90, זה לא... הגיל עושה את שלו. היו איזה מנהגים מיוחדים? של מה? חגים? חגים היה, עשינו חגים ממש כהלכתו, איך שאומרים, הכל. תמיד, אם היה לנו חגים, גם אני עכשיו, שעד עכשיו, שהייתי עם חמתי, למד, היא הייתה מטפליסי, בקפקז, אז למדתי את המנהגים שלה, של החגים, והילדים מאוד אוהבים את האוכל הזה, אז אני עושה להם כל חג את המנהג שלו. נגיד פסח, אז אני מדבר על חיים בלדות. אז היינו עושים מאוד יפה, מאוד. היה, אין מה לדבר, ממש הכל היה. אחר כך גנבו את החנות לאבא שלי, פרצו ולקחו את הכל. אז המצב נהיה קצת יותר קשה. מתי זה קרה שפרצו לו לחנות? זה הרבה שנים. בעיר העתיקה היינו גרים, היינו ילדים. ואימא שלי נאלצה לצאת לה, אימא שלי לא עבדה אף פעם. מספיק היה לה לגדל ולטפל ולבשל,
מתחבס, הכל בידיים, לא מכונה, לא כלום. אז היא יצאה, היא הייתה מחלקת אוכל בבית ספר. ותמיד אנחנו, אחד מאיתנו, מי שהיה פנוי, היה הולך לה, לעזור לה. Mm-hmm. שיהיה לה, כי היא לא רגילה ולא לא, לא היה כל כך קל. ב-36 עד 9 היה מה שקוראים המרד הערבי הגדול. את היית אז בערך בין בת 6 עד 8. אני הייתי, כן. אנחנו זוכרת איזשהו אירועים סביב העניין הזה? אני זוכרת שהם הלכו ברחובות הערבים, והיה ביניהם לבשו תלבושת כמו, תלבושת מאוד יפה, וזה אני לא שוכחת, והיה להם כאלה נפוטים ביד, והיו צועקים הלאה, הלאה, בזמן המאורעות. אחר כך שבאו הטורקים, אז זה בשביל זה אתה רואה אבא שלי עם תרבוש. כי כשבאו הטורקים, אז הם לבשו כבר כמו הטורקים. אבל את זוכרת את האירועים האלה של 39 לדוגמה כמשהו מפחיד? או... תראה, היה ביניהם גם גנבים שהיו לפעמים נכנסים... היינו בדירות, וזה היה חלונות כאלה נמוכים, חלונות, ופעם אבא שלי לא היה בבית, ואימא שלי הסתכלה מהחלון והיא ראתה ראש של ערבי, אז היא הייתה מאוד אמיצה, והוא הסתכל ככה לתוך הבית. אז היה לנו וו כזה בדלת מבפנים שהיה סגור, אז היא פרצה את הוו וכאילו היא קראה, יצחק, אבא שלי, יצחק, מה אתה יושן? קום, תראה מזה. והיא יצאה, אתה מבין? אז הוא ברח. והיינו עושים לחם בבית, היא הייתה עושה, היינו לוקחים לתנור, לא קנינו אף פעם לחם בחוץ. חלב, אז היה לנו לא רחוק ערבים, עזים. אז היינו הולכים בבוקר, הוא היה חולב את העז, חמר, חמר, היינו מביאים הביתה. וכל הירקות והפירות, הכל היה בשוק, בעיר העתיקה. אבל הלכת, לא פחדת, לא... היה לך ביטחון. לא היה לנו יחסים עוינים איתם, אף פעם. הבית ספר לבנות, עד איזה כיתה את... אני שם היה עד חטיבת ביניים עד כיתה ח', אחר כך עברתי לבית ספר לבנות ג' בעיר, והמשכתי שם, וכמובן יצאתי לצבא, הייתי בנחל. שנתיים. רגע, כשאת בבית ספר לבנות, גימל... השלמתי. אז בעצם די מתחילה המלחמה גם, לא? לא, המלחמה התחילה אחרי. כשהייתי עוד הולכת לגימל, אז עוד לא היה. אחר כך התחילה המלחמה. התחילו הערבים. מהצד, התחילה, הכריזו על 48. אז רגע, עוד שנייה, לפני כן, בעצם ב-46 מתחילים קצת, אבל... ככה יש עוצר של הבריטים? הבריטים לא נתנו לנו להיכנס לעיר העתיקה. לא אני... נתנו להיכנס או לא, לצאת? כי אתם בעיר. לא, להיכנס גם. אנחנו עמדנו ליד הסוכנות, איך אני אסביר לך, בית אלבריך. את גרת בעיר העתיקה? אני גרתי ברחוב הקראים, כן. אוקיי, אז מה זאת אומרת לא נתנו להיכנס לעיר העתיקה? לא, בזמן שהתחילו המאורעות קצת, ועם הבריטים ועם הכל, אז היו אנשים שיצאו לעיר, ולא נתנו להם להיכנס בחזרה. אני הייתי באה עם סבא שלי. סבא שלי היה אדם מבוגר ועם חבילות שקנה דברים והכל ורוצה להיכנס הביתה, אשתו, הנכדים, הילדים, והיה מאוד קשה להיכנס. הבריטים לא נתנו עד שהתערבו ממשפחת ונגרטן
הם היו, הם גם דיברו אנגלית, היה להם בית מול בית הספר, מול הבית ספר לבנות בית, היה להם בית. עכשיו זה מוזיאון. זה הולכים שמה ורואים את כל הדברים של פעם. אז רגע, לא נתנו לך נניח להיכנס לרוב היהודי? לא נתנו להיכנס בכלל. אז מה את עושה? אז אני חוזרת, אחותי הייתה נשואה גדולה, אז היינו חוזרים עוד פעם לשמה, ועוד פעם למחרת בבוקר מנסים. והיה מאוד קשה עד שהצלחנו להיכנס. אז שלוש אחיות שלי לא היו איתנו. הם שלושה היו, שתיים היו נשואות, עם כל אחד עם ילד, ואחות אחד עבדה שם בעיר, אז הייתה הולכת יושנת אצל אחותי. ואני הייתי עם הילדים בבית. אחריי היו חמישה בנים. אז היינו גרים בבית. אחי הקטן היה בן 8. וגם הוא היה, זאת אומרת, כמו קצ'ר, התפלאו שבן 8 הוא מעביר נשק ואוכל, העברתי אוכל לחיילים. אז רגע, עוד שנייה אחת. אני רוצה לדעת קודם כל אם את מודעת לאירועים שקורים פה בארץ, בירושלים. מה זאת אומרת, שאם ידענו מה הולך כאן? כן. בטח, היו, לא היה לנו, רדיו היה רק אולי למישהו אחד במקרה. לא היה לנו, לא היה רדיו, לא היה כלום. מה שהיה, זה היה פטיפון ותקליטים. לא, אבל אני שואל, איך את יודעת על אירועים, לדוגמה, פיצוץ מלון המלך דוד, או ליל הקשרים? אנחנו שמענו, כי אחותי הייתה עובדת שם. מה זה הייתה שם? ברחוב קינג ג'ורג', הייתה מטפלת באנגליה נכה, עם כיסא גלגלים. אז אנחנו, במקרה התמונה שלה הייתה אצל הצלם בבן יהודה, שהיה פיצוץ. אז אנחנו ידענו, אצל והגנה, וידענו. ואחי היה במשטרה הבריטית נותר, וגם יצא שבעלי זכרונו ברכה, היו שניהם ביחד, הם לא חשבו שהם יהיו פעם גיסים. אז רגע, יש לך אח שהוא נותר גם? עכשיו לא, היה. אז אני כבר... כן, כן. ואחר כך הוא עבד... איפה? במגרש הרוסים. הרי תפסו מההגנה את דני, איך המשפחה, דניאל היה מאחד הגדולים של האצל. ואני חושבת שבסוף לא תלו אותו. חשבו, אבל זה לא תלו. אבל הוא היה, בעלי היה מכניס בנבוט שלהם דברים לחבר'ה שם, לכולם. עכשיו, כשהיה עוצר, זה היה כמה ימים? היה עוצר, היו שמים גדר תיל, ולא היו נותנים לצאת, ובאמת היה לא כל כך נעים. גם ברחובות אפשר היה ללכת. הם ממש שמו גדרי תיל, חסמו, ושאף אחד לא יכול לא להיכנס ולא לצאת. כלומר, כשיש עוצר, בעצם כל המשפחה בבית ולא יוצאים. לא יוצאים ולא באים. הם לא מרשים לאף אחד. כמה זמן זה היה? תלוי, מדי פעם הם היו עושים, לא רצוף. אם היו שומעים משהו, או יודעים שנגיד יש איזה מישהו חשוד או איזה דבר, אז לא היו מאמינים. אז היו באים. אליכם הביתה נכנסו בריטים ממש לחפש? פעם נכנסו, פתחו את הארון, וראו שאין שום דבר. אבל אמא, שתהיה בריאה, היה לה, סליחה, מקום בשירותים. אז היא שמה שם כמה כלי נשק של ההגנה, או האצל, לנו זוכר. היא שמרה, אבל לא תפסו אותנו, לא כלום. אבל היא עבדה, עזרה, השתדלה. אני אומרת לך, היא הייתה משהו מיוחד. עכשיו, מה האווירה? אתם בעצם סוג של מנותקים בתוך הרובע היהודי? היה לנו הכל, אמרת לך, סקים מתחת מאחורי הדלת של יוטה גדולים. לא היה חסר לנו שום דבר.
לא, אבל אני שואל מבחינת האווירה, האם יש חשש, כי אתם בעצם קצת מנותקים. מנותקים, אבל לא, לא, לא הפריע לנו, לא, אתה יודע, לא שמנו לב לזה. היינו נפגשים, השכנים, אוכלים, שותים, מדברים, צוחקים על כלום, על קצת לחם וצנימים וכוס תה וזיתים, מצב רוח נהדר, הכל היה, ואוכל, ברוך השם, לא היה חסר כלום. ובגדים, ברוך השם, גם כן היינו, אבל לא, אמא לא, וזו אחות הגדולה, תמיד השתדלה. אתה רואה בחתונה שלה אפילו הלבישה את כולם כמו שצריך. אני לא הייתי בחתונה שלה, כי בדיוק היה טיול מבית ספר, סיום. אמרתי, חתונות עוד יהיו, אבל טיול שנתי, זה היה לטבריה, זה היה דבר גדול. אז מה קרה בדיוק? שהייתה חתונה והכל, התמונות לא הצליחו. אז אני אמרתי, בטח אני לא הייתי, התמונות לא הצליחו. אז הלבישו אותה מחדש, קלה והכל, וצילמו אותנו את התמונה הזו. אז כן היית בחתונה. אז בסוף הייתי. אני צוחקת שאני אומרת את זה, כי אני אומרת, הנה, אני לא הייתי, התמונות לא הצליחו. אבל היא מאוד אחות אחראית ו... אין מה לדבר, חכמה ואין מה לדבר, באמת. חפתת בנובמבר 47. זה התחיל... בעצם יש את ההכרזה... אנחנו נלחמנו בתוך העיר העתיקה. לא היה לנו מספיק נשק. רגע, אני רוצה רגע להתעכב על היום הזה, על הערב הזה, שבו בעצם... מכריזים על חלוקת המדינה. מכריזים, היה צמחה, היה גם בעיר. איך ידעתם על זה? הודיעו, לא יודעת, אמרו שהיינו שומעים, לא יודעת מאיפה שיש החלטה. היה זה שידור רדיו, אתם לא שמעתם את זה? רדיו למישהו שאמרו שהמדינה הזו מסכימה והמדינה הזאת לא מסכימה וכל מיני זה, ואחר כך החלט שבן גוריון הכריז ש... זה משהו, יש לנו מדינה, ויצאו כולם לרחוב, וכמובן ריקודים ושירים. ואחרי זה התחילה כל המלחמה. איפה היו הריקודים והשירים? ברוב היהודי או שיצאתם לעיר? לעיר היינו. היינו בעיר, ושם היה ריקודים ושירה והכל. ומאז כבר התחילו הערבים. את היית באיזושהי תנועת נוער? בנער עובד. נוער עובד היינו. שם היה לנו מועדון, זה שאמרתי לך, מועדון, שהיינו נפגשים במועדון. היה תוכניות, זאת אומרת, היינו מוצאי שבת בעיקר, נפגשים, שרים, אם יש איזה אירוע נגיד, או מה, איזה חג או משהו מסוים, אז גם היינו עושים שם. וזהו, לא היה משהו, איזה הייתה איזושהי פעילות, איך נקרא לזה, קצת מספרים לכם מה קורה, מכינים אתכם? לא, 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 לא היה. אנחנו, כל אחד, כל משפחה בפני, כולם היו גם מרובות ילדים, ומשפחות היו יותר עשירות, היו מצבים יותר טובים, היו מצבים יותר פחות טובים. אבל היחס היה יפה מאוד. היחס היה יפה מאוד. המחירים היו ממש זולים. ממש אין להשוות בכלל. אז ככה ש... תראה, כל השבוע אין, לא אכלו כל יום בשר, כמו עכשיו ש... או בשר, או עוף, או שניצל, או נקניקיות, אני יודעת. זה לא היה. אבל ברוך השם, לבריאות. אז היה בסדר. לא היה חסר לנו כלום. חיינו בסדר, תודה לאל. אז מה קורה בעצם אחרי... שהתחילה המלחמה... אחרי ההכרזה, מה קורה? אחרי ההכרזה התחילו הערבים. מה התחילו? התחילו ויכוחים, כבר התחילו רוצים לכבוש שטחים, ואנחנו סגרנו את זה, והתחלנו ללכת למקלטים, לחפש מקלטים, ולנו זה לא היה. בכל הבתים לא היו חזקים, היו רעועים הכל. הקירות
היה ממש עובש והיה מלח הכל מאחורי הסיוד. כי היו בתים מאוד ישנים. אנחנו אבל עוד... אני שואל אם ב-47, כלומר אנחנו סוף כן. 47, מתחילים כבר ממש... כן, מתחילה עוינות עם הערבים. התחיל עם זה, זה מתחיל כבר, אתה רואה את האווירה לא, לא כמו, כמו שהייתה. את ממשיכה ללכת לבית ספר? אני המשכתי עוד ללכת. איך יוצאים? לא יוצאים, לא, לבנות ג' לא. לבנות ג' רק אחרי שיצאנו מהרובע. אבל אז, ב-47, את בעצם משהו כמו גיל 16. לא, פחות. קצת פחות. פחות הייתי. כן, עד 31, 47, 15 וחצי, 16, את אמורה ללכת לבית הספר. לא, לא הלכנו. אז נשארים בבית כל הזמן? נשארים בבית, אי אפשר היה לצאת. כל החצי שנה הזאת? כל החצי שנה, כי הביאו לנו תגבורת. איך הכניסו את התגבורת? הכניסו אותה מדרך איפה עמדת הצלב. אני הלכתי עם זכרונו לברכה, היה לנו ינקל אחד, שהוא היה חבלן. הלכתי איתו ושמנו חומר נפץ בסקית ותפרנו, לא היה לנו אפילו. נכנסנו לאיזה בית, מצאנו מחט וחוט ותפרנו את הסקית והלכנו, שמנו את זה בעמדה של הצלב. בדיוק בסיבוב של הארמנים, לפני שנכנסים ל... אתה יודע, איפה שער ציון, אז שם באזור ההוא. שמנו את זה, ולמחרת הוא קרא לי, אמר מלכה, בואי תראי מה, מה שעשינו אנחנו, זאת אומרת, מה שזה הצליח. הם היו יורים עלינו מכיוון ארמנים, כי לשם אנחנו לא יכלנו להגיע. זה היה כבר עד ונגרטן, אחר כך... רגע, אני מנסה רגע להבין. בעצם מה שקורה, יש לוחמים של ההגנה ושל האצ"ל. יש חלק של לוחמים שהיו. ואיך אתם, איך אתם מגיעים להיות, לעזור ללוחמים? פתאום, כשהתחיל המצב, הלוחמים היו בעמדות שלהם, איפה שאפשר היה, ואנחנו היינו במקלטים, במקלטים בשער השמיים, זה נקרא... זה היה הרובע של האשכנזים. זה היה מצד שמאל בירידה לכותל. הייתה חצר גדולה, והיה להם מין כוחים כאלה, ושם התחבנו. אבא שלי, בגיל 70 היה יותר בערך, הוא היה הולך ממלא שקי חול כדי לעשות הגנה. אבא שלי. בעצם כולם מגויסים לטובת העניין הזה. לא, כולם התגייסו. אני בהתחלה עברתי אוכל לחיילים, אפילו לא, כי היינו עם האשכנזים, הדתיים לא הסכימו ללבוש מכנסיים, זה היה אסור בזמנו. אז אני לקחתי מכנסיים של אח שלי ושמתי... סיכות סגורות ולבשתי והתחלתי להעביר אוכל. למה היא צריכה מכנסיים? כי איך אני אלך, היינו הולכים בכוחים, לא היה לנו שום שבילים, שום מקום. איך נלך עם צמלות, עם חצאיות לעבור מכשולים כאלה? אז לקחתי המכנסיים של אחי ושמתי סיכות סגורות והשתמשתי עם זה. ומי אומר לך בעצם מה לעשות, לעשות את זה? המפקדים היו לנו כמה אנשים. היה לנו בסך הכל ברן אחד. היה לנו. וזכרונו לברכה היה יצחק, שהוא היה הולך מעמדה לעמדה, עם הברן הזה. ו... את זוכרת שם משפחתו, יצחק מה? יצחק מזרחי. הוא נהרג שם. כן. ו... יום אחד הלכנו לכיוון הקראים וגם ירו עלינו, אז היה משה מזרחי גם נהרג, אני נפצעתי. מה זאת אומרת נפצעת? איך נפצעת? הם זרקו רימון או משהו
אז נפצעתי באוזן ובשד וברגל וביד, ולא היה אפילו מי שיקח אותי. אני רצתי מרחוב הקראים לבית חולים משגב לדך. ורצתי, אמרתי, נפצעתי, נפצעתי, והייתי נוזלת דם, ונפלתי על איפה שהמתים. כבר לא יכלתי, נפלתי, והיה לי ידיד שוטר שעבד במשטרה הרגילה, והרופאים הכירו אותנו כי באו פצועים, הפצועים היו במצב נורא, אין מה לדבר. הם שכבו אחד על השני, ליד השני, מקום קטן, תרופות לא היו, תרופות לא היו. משה, הבת של ונגרטן, היא הייתה אחראית על היא ואחותה, משה ורבקה. ונגרטן, הם היו האחראים בחדר, בעזרה הראשונה, ועם רופאים, דוקטור לאופר, אני זוכרת. ופתאום הם ראו אותי על המתים, ואני עוד קצת נושמת. איפה, בבית חולים? בבית חולים, כן. אז ראו שאני עוד נושמת, אז תכף גזרו לי פה את החזייה, כי הייתי, היה לי פרוסטטיסים בפנים, והתחילו לטפל בי, טיפלו בי, ולא יכלו לעשות כלום, כי לא היה להם תרופות ולא היה להם... היה מצב מאוד קשה עם התרופות, והביאו פצועים. אז אני מאז שנפצעתי, עבדתי עם הפצועים. הייתי... רגע, היא צריכה בטח איזו תקופה של החלמה. לא, אמא שלי מסכנה, היינו אנחנו האחים כולם, 4-5 היינו הולכים, אמא הייתה יושבת במקלט, ואנחנו היינו הולכים לעשות את השירות שלנו, והיינו, אמא, אנחנו בסדר. אז כשאני נפצעתי, גם אחי נפצע, קיבל בראש. יש לו עד עכשיו רסיס. כן. אז היינו באים, אמא, אנחנו בסדר, אל תדאגי, היינו אומרים. אבל ביום שנפצעתי, אז התחילו במקלט להגיד, ומסכנה אמא שלי, מי בתי מחסה. בתי מחסה זה היה. רצה עד משגב לדך לראות מה... היא שמעה והיא באה לראות מה הולך איתי. וגם לא יכלו לעשות לי כלום. היה יורד לי ממש לא נעים, מוגלה והכל מרסיצים. אבל לא יכלו לעשות כלום. אז התחלתי לעבוד עם הפצועים. אז היא אמרה, רבקה, שאת בלי חלוק ואת עושה עבודה יותר טוב מאשר אלה לובשים את החלוקים. אמרתי מה שאני יכולה, אז היה שם אחד, הוא היה לו לבנון, הוא היה ברחוב הרב קוק, היה לו חנות חומרי בניין, הוא נפצע קשה. הוא נפצע קשה מאוד, והוא היה כמעט גוסס. אז הושיבו אותי לשמור עליו, אתה מבין? זוכרת את שמו הפרטי? לבנון אני זוכרת. משפחת לבנון, הם היה להם ברחוב הרב קוק חומרי בניין. זה אני זוכרת. זאת אומרת, הוא גם היה מהתושבים של... הוא לא היה מהתושבים, הוא היה מתנדב. איך אומרים? מתנדב. פעמיים לא הצליחו, הרבה מהמתנדבים הלכו, נפצעו, נהרגו, הרבה אז הלכו. אז אם אי אפשר בעצם, אין כל כך מה לעשות, לעזור לפצועים, אז מה, אין, מה עושים? היה מאוד קשה, משתדלים. היית רואה, הם שמו להם טול על הפנים, אתה יודע, וזבובים מלא היה. לא היה תרופות, לא היה מצב מאוד קשה. שמשהו ש... אי אפשר היה לפנות אותם החוצה? לא אפשר. בקושי פינינו את אחד שנהרג, פינינו אותו בקושי, שכחתי את השם שלו, אז בקושי עם
משמו, הצלחנו להוציא אותו, בהתחלה עוד הוצאנו אותו. אנחנו עוד נגיד, כמו שאומרים, יצאנו בליל שבת עם רגע, המחזור. רגע, עוד רגע לפני כן, מה עושים עם ההרוגים בעצם? ההרוגים קברו אחד על השני בבתי מחסה, היו עושים, עשו, חפרו מקום, והיו סמים וסמים שמות וסמים מה שמו, לוח עץ. את כל ההרוגים, אחר כך הוציאו אותם וקברו אותם בהר הזיתים. יש להם במקום בהר הזיתים של כל ההרוגי העיר העתיקה. הצעירים והמתנדבים וכולם שם. יוסף בנאי, הוא גם נהרג שם איתנו. אח של בנאי שבטלוויזיה. הוא גם נהרג. וגם כמה אנשים שאנחנו מכירים, שתי בנות קרובות משפחה גם כן נפטרו שם. והכרנו הרבה שהלכו, נלחמו. אני אגיד לך, היה הרוב אנשים מבוגרים. כי זה היה אנשים מאוד מבוגרים, לא היה לנו הרבה צעירים. אבל כשר, לא היה לנו גם מספיק נשק, והבחור הזה עם הברן, אני הלכתי איתו עם המחסנית על הראש שלי. והלכתי איתו לכל עמדה. בסוף התחלתי לעזור לו. בסוף הוא גם נהרג. וזהו. אז שיצאנו, את כל הנשק... רגע, עוד רגע לפני. אנחנו מדברים אוכל. בעצם, הקרבות הקשים היו בעצם בין 16 במאי ל-28 במאי. כן, היה מאוד יריות והיה רמקולים, אתה יודע, של הערבים. והייתה לנו באמת אחת, קראו לה יהודית גורן. ג'הרה הם היו, אבל שינו לגורן. היא הייתה תימניה כזו ושחורה וזה, והיא פתאום, היה קרבות, והיא התחילה בערבית להגיד, תברחו, תברחו, היהודים באים עליכם, והיא הצילה התקפה גדולה מאוד. יהודית גורן קראו לה. אני לא יודעת אם היא עוד חיה אפילו. היא באמת, איך אומרים, היא הצילה התקפה גדולה מאוד מצידה, מצד כיוון של רחוב הקראים. יותר שם היו גרים הרבה ערבים, היה אזור ערבי, והצילה את המצב. כלומר, בכל ימי הלחימה לפני שנפצעת, בעצם יש מעט מאוד לוחמים. אין כמעט לוחמים. בעמדות, ואתם רצים ביניהם? אנחנו רצים ביניהם ובורחים מפה לשם, ורצים, והיה לנו מישהו ממשפחת מלול, שהוא היה עם אנשים במקלטים, והוא לא נתן לאף אחד לדבר ולא לספר שום דבר רע. הוא היה אומר, מי שיש לו משהו טוב, שיספר. מי שלא, בבקשה לו, פה הכל נשים, ולא צריך לספר להם מה הולך. במהלך הקרבות את זוכרת אותך, כלומר, את נערה מאוד צעירה, ואת רואה הרבה אנשים נהרגים. אני ראיתי ורצתי, ואני אומרת לך, המפקד הזה, משה רוסנק, הוא היה אחראי, הוא נפטר לב שלי. והוא היה אחראי על רוב הכל, והוא אמר לי שתלכי, שנצא ונלך לבית משפט, אז אני אבוא ואני אצהיר. היה לך קשר איתו עם משה רוסנק? כן, הייתי בקשר, הכרתי את כולם. איפה הוא היה, איפה הוא היה לדוגמה? בעמדה, הוא היה בעמדה בבית הכנסת בית אל. שם היה עמדה ראשית, והוא היה אחראי, באמת הוא בא איתי לבית משפט, והוא הצהיר. טוב, זה אחרי זה, אנחנו נגיע, אבל אני שואל על התקופה של הלחימה. הלחימה הייתה... בסוף שראינו, הלך הרב בן ציון חזן, זה חשוב מאוד, הוא היה הרב ראשי, הרב בן ציון חזן,
ואדון ונגרטן, שניהם הלכו לתאם את הכניעה עם הירדנים. את היית מודעת למה שקורה? בטח, שכן כניעה, יודעים. לא כניעה, כן יוצאים? כן, רצה. ידענו, בטח. ידענו ש... ואנחנו עוד היינו, השארנו הכל, והיינו יוצאים, והם היו כבר מבוזזים את הסחורות שלנו, והדליקו אש בחדר, מה שלקחו, לקחו. והדליקו אש, שאנחנו אפילו לא יכלנו לעבור מרחוב היהודים, בשביל להגיע לשער ציון. עכשיו, היה שם ילד בן 10 גם שנהרג, את הכרת אותו? בטח, זהו האח של... מה שמו? גיני. גיני. משפחת גיני הוא היה. רגע, איך קראו לו? אריה? אולי אריה? לא. אבל הוא היה ממשפחת גיני. את זוכרת את הנסיבות שבהן הוא נהרג? הוא נהרג, כן, ירו בו, הערבים ירו בו בלחי. ראיתי אותו הרוג עם החור בלחי. הוא היה בן 11. אז זאת אחותו, שגר על ידי, היא הולכת לפעמים. עכשיו היא נפלה, דחף אותה אוטו והייתה בבית חולים וזה, אבל מזמינים אותה ויראו אותה גם בטלוויזיה. היא הולכת להרצות לפעמים במוזיאון בעיר העתיקה. נותנים לה רכב, זאת אומרת, היא לוקחת מונית, והיא הולכת, מזמינים אותה לבית הספר, להרצאות, שלחו לה ספר מיוחד מהמלחמה. אז אני רוצה רגע להבין, את בעצם, אחרי שנפצעת, את מגיעה למשגב לדח, ובעצם את נשארת שם עד לפינוי? עד לפינוי, אז בפינוי... כל הזמן גם, זאת אומרת, נשארת שם לישון? שם הייתי, והייתי במקום. אין איפה לישון, לא כלום. אתה מקבל את הפצועים, וכולם פצועים במצב מלא זבובים. אין סטריליות, אין כלום. המתים היו גם חלק חדר אחר. ובנגרטן רצתה שאני משה, אמרה בואי שלקחו את הגברים לירדן ואת הפצועים. הם גם, שאנחנו יצאנו עוד בליל שבת, העבירו אותנו לבית ספר שם של הנוצרים, אחרי, על יד דוד המלך. על יד קבר דוד. איך זה מתנהל כל הפינוי הזה? איך זה בדיוק קורה? הם עשו את ההסכמים ביניהם. היה גנרל של הירדנים עם חטא, אתה יודע, זה, והיה ונגרטן והיה בן ציון, והיו כמה אחדים, והם קבעו את זה, שהגברים הולכים לירדן, ואת האנשים משחררים. היה אחד כזה מסכן, הוא היה אדם קשה, אבל הוא התחפש לבחורה והוא יצא, צליח לצאת. אבל את אבא שלי ועוד הרבה בחורים צעירים, את כולם לקחו לירדן, והיא אמרה לי לבוא איתם, עם הפצועים, שאני אלך איתה לירדן. והם לא האמינו שאנחנו, שאלה פצועים, נשארו בלילה בשער ציון. הפצועים חלק. נשארו עם האלונקות אפילו, והם לא האמינו, הם היו פותחים את התחבושות של... אולי הם חשבו שסתם חפשו אנשים ורוצים להוציא אותם. אז רגע, אחרי שבדקו הפצועים... ראו את הפצועים, אז מה שהיה כזה, אז העבירו לרובע אלינו, ואת השאר הם לקחו אליהם. אמרתי לה, אני מצטערת, היה לי סבא וסבתא ואימא, ועוד איזה חמישה... ארבעה אחים איתי, וגם הייתה לנו, אמרתי לך, בת מאומצת, שאימא שלקחנו, היא איתנו עד עכשיו, היא בת 82. ואנחנו ביחסים, כאילו היא יצאה מהבטן של אימא. אין הבדל בשמחות, בחתונות, הילדים שלה, הכל כאילו גדלנו ביחד והיא שייכת לנו. אז רגע, מגיעים האלונקות לשער ציון, את אומרת? לשער ציון, בלילה, ליל שבת, נשארים, הם בודקים אותם. הם לא מאמינים, הירדנים לא מאמינים.
ומה את עושה? אני כבר יצאתי עם סבא וסבתא. כלומר, בעצם בשלב הזה את מצטרפת למשפחה ויוצאת עם איתם. כל ה... עם המשפחה שלי, עם הזקנים, סבא וסבתא היה לי מבוגרים, ואימא שלי ו... ומה שמו, ואחים שלי. כי אני הייתי הגדולה ביניהם. אתה מבין? אני הייתי הגדולה ממה שנשארתי ב... נשארתי ברובע. עכשיו, היציאה היא מלווה בחיילים... לא, לא, יוצאים. יורדנים? וחיילים בצדדים היה שבאנו ברחוב שם ליד בית הכנסת, בית אל, אז היו כמה חיילים עם חטה, אתה יודע, עם רובים, עם זהו, ונתנו, כאילו, עמדו בצדדים ונתנו. היו ערבים עם סלה, אתה יודע, עם הסל של הראייה בעיר העתיקה, אני לא יודעת אם אתה זוכר, היה לא, כמו שעכשיו אתה לוקח מונית או את זה, אז היה להם מין סל כזה מקש שהיה על הגב שלהם, ונגיד הייתי הולכת לשוק ואני לא יכולה לסחוב, אז היינו שמים להם את זה בסל הזה, והם היו מביאים לנו את זה הביתה. אז הם היו גם כאלה, כל הארכיפרחים שלהם, הם הצליחו, אז... לא חששתם ביציאה? מאוד חששנו. כי זה היה בעצם אחרי גוש עציון, ששם... אחרי שגמרו עם גוש עציון, בגוש עציון גם הלכו לנו שני בני דודים מצד של סבא שלי. בחורים צעירים. אוקיי, מלווים אתכם דרך שער יפו? דרך שער ציון. אה, דרך שער ציון? שער ציון לדוד המלך, איפה קבר דוד. שם לקחו אותנו, קצת היה, היה איזה בית ספר של הערבים, של הנוצרים, ושם היינו בליל שבת. זה המון אנשים היו שם. היו חלק שהצליח לעבור. לא כולם עברו, אבל אנחנו את כל הנשק זרקנו לבור. ובעצם אתם יוצאים בלי כלום. כלום. עוד פעם ראשונה שקניתי נעל עם רוקי, זה היה דבר, אני לא אשכח, חדשה, וקניתי אותה בפריימן אדביין, אני אפילו זוכרת. תתאר לך מה אני זוכרת. ונשארה שם בערב והחלפתי, באותו ערב, לא ידענו שלמחרת, זה היה ביום חמישי. היו חמינים על הסיר, על הפלטות. השארנו את הכל ככה, חמינים והכל, על הפתילות, ויצאנו. כלום לא לקחנו. הכל נשאר, אפילו התעודות שלי, של בית הספר, שהכל נשאר שם. אתה לא רוצה לשתות משהו? לא, כזה. אז רגע, אז אתם יוצאים, את אומרת ששמים אתכם באיזה בית ספר. באיזה בית ספר, ואכלנו לחם כמו פחם, והיה קצת טונות וקצת דברים כאלה, לא היה... כמה אנשים בערך היו שם? לא היה הרבה. לא היה הרבה. יצאו קרוב לאלף ומשהו. יצאו, היו, אבל לא היה הרבה. לא היה הרבה, כי חלק... חלק התחתן, חלק יצאו קודם, חלק פחדו, מזמן עזבו. היו, הלכו לימין משה, ימין משה הרי היו באים ללמוד אצלנו. מימין משה, הבנות היו באים לבנות בית. היינו בקשר איתם גם כן. אז ככה שלא היו הרבה, אבל לקחו את הצעירים ואת הפצועים. וכמה זמן אתם נשארים בבית ספר הזה? לא הרבה זמן. מה, לילה, שניים? לילה, אנחנו שמה. ומה שכל אחד, מה שכמעט לא יודעת מה הביאו לנו לאכול, אפילו לא. כל אחד מה שהיה לו באותו יום במקלט לקחנו. ולמחרת אני ירדתי, איך אני אגיד לך, ליד בית העם. למטה הייתה גרח אותי נשואה עם... כלומר, ילד. אפשר היה לצאת משם חופשי, לא היו חייבים לא, משם. לא, אבל לא היה לאן ללכת. אין לך לא בית, לא שום דבר. לא, אבל אז... אני אומר, מהבית ספר הזה, בעצם אנשים היו חופשיים, יכלו ללכת לכל מקום, או שזה היה... בית הספר? כן. זה היה אולם כזה גדול. היה אולם, והיה שבת. היה שבת, כי זה היה ליל שבת שיצאנו. כן.
וישבתי עם סבא וסבתא, אמא שלי והקטחים שלי קטנים. אחי הקטן היה בן 8. בעצם אין לכם שם גם איפה לישון, לא? אין אתם כלום. אתם יושבים פשוט כלום, מעל יושבים הרצפה? כלום, יושבים שם, סתם מחכים עד שיהיה עיר השחר. אז מי שנשאר, אז קצת הרביצו לו, ופצועים ופתחו וזה. אנחנו עוד יצאנו בין הראשונים. אז הודיעו לו ש... נכנענו, כמובן, וכמובן מי שהיה יכול, מי שנוסע, אז בא, כן. בא אלינו, בא לבקר או בא לראות. אני לקחתי, היה לי חתיכת לחם ממש, אם היית רואה שחורה כמו מה, ולקחתי את זה לאחותי והראיתי לה, ואז אחותי באה, הביאה לנו משהו לסבא ולסבתא. ואחר כך העבירו אותנו לקטמון. קטמון הייתה, ובקה הכל היה פנוי, כי הערבים לא היו. ושמו אותנו, בעורווה שמו אותנו, של סוסים. עכשיו אתם בעצם בלי האבא, לא, בלי אח. בלי אבא, בלי האח, ואח ואחות, ושני אחיות ואח הם פה. אז איך אתם מסתדרים? אתם בעצם בלי כלום. שום דבר. אז מה אתם עושים? איך מסתדרים? היה אחד העם, איך אומרים, משמר העם. היו אנשים שדאגו. אז הביאו לנו מכל הבתים האלה, מזרונים ככה ישנו, אז היינו אנחנו והסבתא והסבא. זה היה כמו מקום, כמו עורווה גדולה, חדר ענק כזה גדול. ושמנו הכל על הרצפה, והיו מחלקים כל יום, הרי היה משמו, תלושים. התחילו, נתנו לנו תלושים, ועם התלושים יכלנו לקבל חתיכת, נגיד, לכל משפחה, נגיד, חצי לחם או לחם, תלוי כמובן לפי הכמות של האנשים, או חבילה מרגרינה, או כמה ביצים, אתה מבין? עד שלאט לאט התחלנו, איך שאומרים, להסתדר מפה ומשם. כמה זמן האבא והאח היו בשבי? שנה. אבא שלי חזר, אחי נשאר עוד. בן כמה אבא אז היה? אבא שלי היה אולי 70 ומשהו. ועדיין לקחו אותו לשבי? לקחו אותו, הוא היה הכי מבוגר. ומההחלפת מזג אוויר שם בירדן וזה, הוא חזר עם שיתוק בפה. ואחי 13, בדיוק עשינו לו בר מצווה. מה הם סיפרו על השבי? היו, לא היה משהו נורא, אבל יחסים לא הכי נעימים. אם היו רוצים שירותים, היו צריכים לקרוא לשוטר שיקח אותם ויביא אותם. כי פחדו שיברחו, מה שהייתה איתם שם. אני לא אמרתי לה איך אני אשאיר את סבא וסבתא ואחים קטנים. מי היה מה שהייתה איתם בשבי? מה שהלכה איתם לשבי, כן. היא הייתה משהו. והיו שם גם חלק מהפצועים. גם חלק מהפצועים, כן. הכל היו שם. אחר כך שחררו חלק, באנו לקטמון. אז רגע, כל השנה הזאת, איך אתם מסתדרים בעצם? אנחנו, מה שאמרת לך, מחלקים. אין פרנסה, לא עובדים. היה תלושים, את אומרת? היה תלושים. אני פעם ראשונה בחיים שלי שיצאתי לעבוד. אני הייתי הכי מפונקת מהבנות, הייתי הקטנה. אז במה עבדת? אז אמרו לי, בואי... רגע, אז את עדיין בגיל בית ספר בעצם. כן, אני קטנה עוד. את הולכת, אחרי שיצאתם... מהעיר העתיקה, אמרו לי, יש מקום עבודה. את לא חוזרת לבית ספר? אני חוזרת ללבנות ג' אבל המצב לא טוב, אז אמרו לי, יש עבודה, מטפלת בילדים. הלכתי למקום הזה וכל הזמן בכיתי, כי אני לא רגילה לא לעשות, לטפל בילדים ולא לעשות ניקיון. אני אגיד לך את האמת, הייתי מפונקת את האחרונה מהבנות. אני מנסה להבין אם זה במקום בית ספר או אחרי בית ספר. לא, זה היה בין. היינו הולכים איפה שיש עבודה, מה שיש היינו על גרושים. רק להביא הביתה. כלומר, את מפסיקה בעצם ללמוד. אני הפסקתי.
ואחר כך המשכתי. בינתיים הייתי, גדלתי וגרנו בקטמון, כבר היה לנו, סבא וסבתא גרו למטה, ואנחנו גרנו למעלה, והגיע הגיל, הלכתי לצבא, התגייסתי לנחל, הייתי שנה ראשונה בקיבוץ גונן, לא קיבוץ גונן, סליחה, בקיבוץ מעגן מיכאל, ואז בזמנו לא רצו ללכת לנחל, זה היה ממש מי שהיה הולך לנחל היה בוכה, אבל אני לא בכיתי, אני ביקשתי גם שנה שנייה. אז שנה שנייה עלינו לנקודת יישוב, לקיבוץ גונן, ליד להבות הבשן. הקמנו שם את קיבוץ גונן. אני אומרת לילדים שיקחו אותי, שאני נורא רוצה ללכת לראות מה הולך שם. את הגדר שם אני הקמתי, אני אהבתי. רגע, היה שם משהו כשהגעתם או שזה היה... היה כמה צריפונים, לקחנו איתנו צריפונים מעץ. כלומר, אתם ממש הקמתם את הקיבוץ? אנחנו הקמנו ממש, היה בזמן שהיינו, היה פדאינים. הערבים היו באים מסוריה, מכיוון שמה, מכיוון למעלה, הצפון. אז עשינו גדר, קודם כל הקמנו את הגדר. הייתי עושה שמירות לילה. מ-12 עד 6, או מ-6 עד 12 בלילה, עם מעיל שנל של הבריטים, אני אומרת. והיה הכל ירק ונחשים, ופחדנו, אז לבשנו, נעלנו מגפיים ארוכות, ומעיל של הבריטים, נעלנו, לבשנו ורובה, והיינו עושים שמירות בלילה. ולילה אחת נכנסו פדאינים. היה כל הקיבוץ על ה... אחר כך עבדתי בוועדת תרבות. של הקיבוץ שלנו. ומה שמו, באה הודעה מרוסנק שקיבלתי את הזיכוי. אז יצאתי 4 חודשים קודם מהשירות. אחר כך זוג התחתן. אז רק, בואי רק נחזור על העניין הזה, כי זה לא כך ברור. כלומר, כן. נתנו לך 4 חודשים קיצור, למה? בגלל שהייתי בשירות בעיר העתיקה בזמן המלחמה. כלומר, החשיבו לך את התקופה של לי, זה כן. כשירות צבאי? החליפו לי, אז קיבלתי 4 חודשים שהודיעו לי לשם שקיבלתי את השירות מוכר. שהייתי ברובע, והשתחררתי, ואחר כך זוג התחתן, אחד מהקיבוץ ואחד מהצבא שלנו. היא הייתה טורקיה והוא היה הונגרי. ואני באתי להיות שושבנית. זה החוויות מאוד שלא שוכחים. זה רק כל כך הרבה שנים. יפה, אז מה את עושה אחרי הצבא? אחרי הצבא אני מה עשיתי? עבדתי בחנות צעצועים בשלגי, אני זוכר, אתה זוכר, ברחוב יפו. עבדתי, אחר כך עברתי, הכרתי את בעלי, הוא היה נהג אגד. אז הכרתי אותו, הבן שלי מנהל אגד עכשיו. אז הכרנו, יצאנו, ומה שמו, אחרי 6 חודשים הכרנו, התארסנו, ואחרי 6 חודשים התחתנו. באיזה שנה אנחנו מדברים? התחתנתי ב-54. ועברתי לעבוד בעילית. עילית, חנות עילית בקינג ג'ורג' סיטונאים. עבדתי שמה, אחר כך, אחרי 4 שנים בערך ילדתי, וזהו. כמה ילדים יש לך? 3. נכדים? 10. 5. נינים יש? 5 בנים, לא, עוד לא. הגדולה שלי בת 30, היא פסיכולוגית עם בעלי חיים. והשנייה פסיכולוגית באומנות, ואחד מורה לחינוך מיוחד. ומשתדלים.
יישר כוח. ואחת קצינה בצהל, סגן. יש לי בצהל בשלישות. ואחד יפתח בעזרת השם בתל אביב. חנו משהו כמו מסעדה כזו בעזרת השם בעוד חודשיים. הוא למד, לומד והכל. גם כן ילדים טובים, ברוך השם. והשאר, יש לי תאומים שילכו השנה לצבא. וזהו. קטנים יש לי מהבן הקטן. הקטן הוא כבר יהיה 49. אז יש לי שלושה נכדים חמודים, אחרונים. הקטן בן שנתיים וחצי, השנייה 5 ו-8. הם באו בשבת, עשו לי הפתעה גדולה, עם אוכל, עם מתנות, והיה מאוד הפתעה מאוד גדולה. את חושבת הרבה על התקופה הזאת, על הימים האלה? אנחנו תמיד לפעמים אומרים, היו ימים טובים. כן, עדיין את חושבת שהם היו ימים כן, טובים. היה, תראה, היה יותר אהדות. לא שמעת, יותר היה, יותר, היינו יותר מאוחדים. לא שמעת את מה שאתה שומע עכשיו. אף פעם לא שמעת שסבא הגע בנכדה או משהו, משהו, דבר כזה. או שמעת, או למשל, אפילו אם במקרה קרה איזה פנצ'ר, אז תמיד שהיא ילדה, אז אמרו, ילדה בחודש שביעי. הבנת? לא אמרו שהיא כאילו נסעה קודם או הייתה על הפנצ'ר או מה. זה לא היה. וחוץ מזה, שמרו על ליבוש יפה, אין מה להשוות. שמרו על, איך אומרים, כבוד. לא גלויים, לא כמו עכשיו שאתה רואה הכל זה. אבל אנחנו הולכים עם הזרם. מה את חושבת על בעצם על מה שקרה ברובע היהודי? אני הצערתי מאוד. בכל זאת זה מקום שנולדנו וחיינו, ברוך השם, התרגלנו. כשבאנו לפה זה הכל היה לנו מוזר. כי הרבה לא באנו לכאן. לא כן, באנו הרבה. כשאת אומרת לכאן, את כוונת לירושלים, לעיר החדשה. כמעט שלא היה לנו מה לבוא. היינו שם, היה לנו המועדון, היה בית ספר, השיעורים, ילדים, תדאגי לאחים, זה לא היה משהו, כמו שאומרים, שעניין אותנו. היה לנו, היינו יורדים לכותל מתי שצריך, למשל לילה של 9 באב, כל הלילה לא ישנו. תמיד הלכנו ובאנו לכותל, לא היה פחד, סליחה, לא היה כלום. את מרגישה שהיית חלק בעצם ברגע בטא. היסטורי של ההיסטוריה בטא, היהודית? בטח, איזה שאלה, בטח. אני מאוד, מאוד הרגשתי את זה, מאוד. אהבתי את המקום וגדלתי שם, אבל כל החיים הם הרגל וכל דבר לא ממשיך. וצריך לקבל את הכל כמשהו, אין ברירה. אתה יכול לבקש משהו אחר לו. את חושבת שהדור שלכם הוא, יש לו אפיון מיוחד? הם היו, היה באמת דור עם כבוד, באמת עם כבוד, עם דרך ארץ. אפילו לא שאני רוצה, אני מתגאה בזה, הילדים שלי שבאנו אפילו, שקצת גדלו, שיכלו לפני שהלכו לצבא, הבן הגדול שלי, הקודם הייתה לי הבת, היא גם הייתה סגן בתקשורת. עכשיו היא יועצת ראשית של בנק באבן יהודה, של מה שמו. היא עם הבורסה, איך קוראים? יועצת? ברוקרית? היא אחראית, כן. טוב, לא משנה. כן, לא משנה. היא אמא ל4, מאוד מוצלחת. עכשיו היא קיבלה מצטיינת של כל המרחב. היא קיבלה גביה ותעודה. אבל היה דרך ארץ, למשל הבן שלי השני, הייתה לנו סקנה שלא היה לילדים. אז הם ידעו, באו מבית ספר, אז תמיד רצו להביא לעיתון ולחם וחלב.
אז כשהוא הלך לצבא הגדול, אז אמר לו לשני, עכשיו אני הולך לצבא, אתה תמשיך. אז אנחנו היינו רגילים לזה, בבית, אצלי, שאבא היה הולך לבית הכנסת, אז אמא לא, אז תגיד, כמו עכשיו נגיד, אם נשאר משהו נותנים, אבא היה הולך לבית הכנסת, אמא הייתה מראש עציר, לתת לנו את הצלחות, והיינו הולכים לסכנות, לתת להם. תמיד השתדלנו לעזור, תמיד. הייתה אווירה אחרת, עכשיו אין את זה. לא, לא כולם מודעים לדברים האלה. אנחנו חינכו אותנו בצורה כזאת, לעזור לזה, לטפל בזה, לתת. אני נותנת עד עכשיו. יש לי המון עמותות, אני אוהבת לתרום, אני אוהבת לעזור כמה שאני יכולה. אני עושה את זה בשמחה, באמת, ברצון. יש לי פה משפחה מסכנה, אז אני לא זורקת אוכל. אני נותנת לה את הכל. ותורמת כמה שאני יכולה. עכשיו הנה, זקה, חינוך עברים, בית חולים שניידר. היה לי גם נכד עם סרטן, ברוך השם, עכשיו הוא יותר טוב. לא, לא, החיים לא קלים, לא מלקקים דבש. אני חליתי, הייתי במצב קריטי, היה לי קריסת מערכות. לא חשבתי שאני אחזור הביתה, אבל יש אחד שמחליט. זה מאז 20... יש לו תוכניות אחרות. היתר, זה לא בידן שלנו, 22 שנה מאז. אתה לא תאמין. הייתי בכל הבית הכנסת, אני אוהבת, הולכת לבית הכנסת וזה. כולם התפללו בשבילי. ובעלי היה אומר שהיא תהיה בריאה, שאני לא אשאר לבד. בסוף אני הרגשתי יותר טוב. הוא חלה והוא הלך ועזב אותי. אין מה לעשות. זה לא מזמינים. כן. טוב, גברת מלכה יצחקוב, אני רוצה מאוד להודות לך ששיתפת אותנו בסיפור שלך והקדשת לנו זמן.